בשידור חי מבורחוב 6 עם האצנית ניצה זוארץ. הנה תראו, היא רצה בטריאטלון אקסלנס תל אביב 2009. ניצה, תראי לנו רק את החולצה, תיישרי. הנה. דברים שאתם רואים זה לא טעות, זה 2009. זאת האחרונה ויש בבית מסמך. עכשיו רגע, אני חייב להבין, את רצה? את משתתפת? כן. ומה? משתתפת קבועה, בריצה. את רצת? כן. ברחובות תל אביב. כמה קילומטר? כמה קילומטר? קילומטר אחד. ואת רצה או שאת הולכת? ריצה קלה, לא ריצה כמו שאתה ראית עכשיו באתלטיקה בגרמניה. חבר'ה, יש לכם פה תיעוד נדיר של האצנית ניצה. איזה מקום? ריצת בריאות. איזה מקום הגעת? איזה מקום? אני לא הגעתי מקום שמכובד, אז לא מדברים על המקום. אחרון? 2 לפני הסוף, מה? חבר'ה, לא כל יום יש לנו... כל האנשים בגיל... אני לא מבין איך את משתתפת בריצה שפה בקושי את המדרגות את עולה. המדרגות זה סיפור אחר. בריצה אין מדרגות? אין. זה ישר, זה לא... אני היום חייב לבוא איתך לריצה. יש תעודות? אולי תרוצי עם אמא שלי. בסדר גמור, אתה יודע מה? בוא אני אספר לך משהו, תשב תשמע. נו, אנחנו שומעים. איזשהו יום יצא מהמחשב של הרופא מסמך שאני צריכה לעבור בדיקת מאמץ. מבין? כן? וזה עוברים במכון הלב. טוב, אני כבר בבגדים ומחוברת לצינורות והכל, והוא מסביר לי שזה הבדיקה, את צועדת כמו שעולים במדרגות. גברת, לא כמו במעלית, כמו במדרגות. אמרתי לו, אדוני, מה זה מדרגות? לי לא צריך להסביר. ואני מתחילה, וזה עובר שלבים, שלבים, שלבים. הוא אומר לי, את בכושר מצוין. אמרתי לו, מה קרה? אתה לא יודע כמה מדרגות אני עולה כל יום כמה פעמים? אמרתי לו, הסתכל עליי, הוא אומר לי, רואים? הביתה. נו, אז אמא שלו תבוא לרוץ איתי, תפגר אחרי 10 קילומטר, עשרות מטר. יודעת, זה פה הכל מוקלט ומתועד. מוקלט. את רוצה עם אבא שלי ללכת? אבא שלך טוב שאסור לו לרוץ, הוא הולך. חברת גברים. הוא הולך, הוא לא יכול לרוץ. אבל תדע לך שאני רואה נגיד... אולי עם עליזה, תעשי את הספורט קצת. היד של הילד. ישן. שרואים את הפעילות גופנית שאני משקיעה בחצר ובכל. אז יודעים שאני זה לא סתם. קלטת ערן. טוב, אז זה עכשיו כל שנה את משתתפת בטריאטלון? כן, אני אראה לך בבית את החולצות גם. כמה חולצות יש לך? 3. 3 פעמים השתתפת. כן. מתי פעם האחרונה השתתפת בטריאטלון? לפני חודש וחצי. לפני חודש לפני וחצי. שנה בקיץ הקודם, ולפני שנתיים גם כן. איזה רחובות נראה? לא יודעת את הרחובות, אני יודעת את הרחובות. מי לקח אותך לשם? משה. משה לקח אותך. טוב, וכמה משתתפים היו חוץ ממך? משה. אלפים. וואלה? כמה זמן זה לוקח? כמה ימים. לא, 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 זה יום אחד וזה נגמר. מודיעים, סוגרים את הכביש משעה זו עד זו ו... לא, כמה זמן לקח לך לרוץ את הקילומטר? מה, אני אוטו שזה? שמודדים כמה קילומטר בשעה? אני לא מעניין אותי, לא זמן ולא משקל ולא שום דבר. ולא שעות. לא, אבל נגיד, באיזה שעה התחיל הטריאטלון? התחיל לפני הצהריים. מה זה לפני הצהריים? 11, 12, 10? לא, בבוקר, ב9 בבוקר. ומתי הגעת לנקודת סיום? אני לא יודעת השעה. בערך, ב4, ב5. היה אור חושך. 4 ו-5 כבר אחרי כבר פתחו את הכבישים. כאילו אחרי שעה את הגעת, פתחו את הכביש? היא ועוד כמה. אתה יודע מה? לא, אני חייב לדעת. תבוא בשנה הבאה, והכל, הכל, הכל, תראה.
עכשיו מה, יש לך נעלי ספורט או שאת הולכת ככה, עם הנעליים עם האדידס? לא אדידס, אני הולכת רק עם הכפכפים. עם זה את הולכת, כן? אלה, כן, יש עם אלה. עם אלה. הנה, בוא נראה שהתפוח לא נפל רחוק מהעץ. מה, אני תמיד הייתי הולכת ברגל, אני צלזל. בוא נראה, לא תראו. קילומטר. תראו, הנה רגליים של אצנית. תראי להם את הרגליים שלך. רגע, אל תזיזי אותם. רגע, בעלי חושב יש לנו תריסר משרתים. יש לי מורה לספורט, מה? מורה לספורט, כן. מה אני אראה לכם? תעמדי ניצה? ניצה, תעמדי רגע, רוצים לראות מורה לספורט, איך נראית? רגע, נהפוך את המצלמה. תעמדי עם הצד. יאללה, אני רוצה לנוח עוד היום. מנה עיקרית עכשיו, שקט, מנה עיקרית. חבר'ה, מנה עיקרית. איזה עכשיו ברצינות, מי הביא לך את החולצה? מי הביא לך את החולצה, נו? עכשיו תהיי רצינית. לא טוב הסירה. כל שנה זה בסדר, נו. בסדר. זה בסדר, היא ספורטאית, היא תספיק לחלץ אותו. תשמעי ניצה, אנחנו פה שומעים עלייך דברים חדשים, לא ידענו שיש אצנית במשפחה. אמא שלי תמיד הייתה בתחום החזקה, בתחום הספורט. זה גם תורשתי כמו תור. אולי מתן נראה שזה. אתה חושב שאנחנו אין לנו רגליים ואין לנו ידיים. אנחנו לא אנשים שאוהבים שמשרתים אותנו, בשום אופן לא. כל הכבוד. אנחנו אוהבים ללכת ולטרוח, למרות הקדמה שקיימת, כי הליכה ועשייה, בן אדם אוהב לעשות בשביל עצמו, אוהב להזיז את עצמו. טריאתלון אקסלנס. ביום שלא נוכל להזיז את עצמנו, אז רגע, זה החולצה הזאת קיבלת כי את רצת. כמו שאתם רואים, השתתפתי. רצת. 2009, כל הכבוד. לא, כל הכבוד הספורטאית שלנו. לא ספורטאית, מי שקצת רץ זה לא נקרא את ספורט. בכושר. זה שאני בכושר, גם בלי הריצה הזאת אני בכושר. אני בכושר בשביל עצמי, לא בשביל פרסומת או תמונות או אנשים. טוב, לי כל הכבוד. חשוב בשביל עצמי, לא, בוא נגיד, להיות בנסיגה, בתפקוד ובכוחות ובפעילויות. יפה מאוד. קלטת? כן, אז עכשיו את יכולה להמשיך לאכול. לא, יחד איתכם. שיהיה לך מה להוריד אחר כך. תמיד יש מה להוריד, גם אם אני עצום. זה ידוע. טוב, אני רואה ביתך לא רעבה. מה את אומרת על התיאבון של ביתך? יכול היה להשתפר. חייב להשתפר. היא לא אוכלת מספיק? אני יודעת בדיוק כמה היא אוכלת ומה היא אוכלת. טוב. יאללה, ביי.